אציג את הרעיון של הקהילייה החברתית החדשה שהקמתי, ששמה בלי כסף עובדים אחד בשביל השני. מה הרעיון? הרעיון נורא פשוט. אנחנו מכירים בשנים האחרונות את התופעה שהרבה מאוד עסקים נפגשים מדי פעם באיזה בית קפה, יועץ ארגוני, אחת שעושה עיצוב באתרים באינטרנט, מקדם רשתות, איש מקצוע בתחום ההדרכה, קוסם, טבחית, בעלת סטודיו ליוגה. עסקים קטנים שמפעילים 1 עד 5 אנשים בדרך כלל מתקשים לממן את הוצאות הפרסום שלהם, ולכן הם נדרשים באופן טבעי, בעיקר בימים אלה, לקבוצה חברתית בה הם יוכלו להציג זה את השירות של זה, להיפגש זה עם זה, והעיקר להעניק משהו אחד עבור הקבוצה. לזה אני קורא הפקדה. לדוגמה, אם יש מורה למתמטיקה בתיכון שעובד בבית ספר וחוזר אחר הצהריים הביתה ומוכן להשקיע 2-3 שיעורים באחד מהבנים או הבנות או התלמידים של הקבוצה הזאת, יוכל להעניק זאת כסוג של שי מתנה להיכרות ראשונית, אנחנו קוראים לזה מבצע שיווקי בהגדרות שלנו בשיווק, וכתמורה יוכל לנצל מסאז' מרגיע, רקמות או אחר ממעשה מקצועי שגם הוא חבר בקבוצה, והוא הפקיד את אותו עיסוי עבור אחד החברים. יש לנו גם מסעדן שהעניק לנו תלוש בסך 1,000 שקלים לארוחה של כמה אנשים, ויש לנו עוד אנשים, והצטרפו נוספים. שאלו אותי, רגע, זה ברטר? לא. זאת קהילה חברתית שקונה אחד מהשני בכסף, בחשבוניות, בדיוק כמו בחוק. אלא מה? מכיוון שאנחנו מעניקים אחד לשני, ואנחנו מתאספים לקבוצה נבחרת שגם דואגת אחד לשני, ומתפרסמת אחד עם השני, אנחנו, זאת אומרת, אני וטלי פוזימולה שעוזרת לי בצורה נפלאה בתחום הניהול השוטף, נבנה את רשימת ההפקדות השונות, ונייצר פעילות משותפת שבה האנשים שהפקידו יוכלו להציג את היכולות שלהם בפני החברים שלהם, שזה עתה התאספו בקבוצה הזאת. לדוגמה, אנחנו מארגנים סוף שבוע בים המלח לקראת נובמבר, ובמקום בעלות של סוף שבוע, לילה ביום שישי, פלוס 2 ארוחות, במקום עלות של תוכנית מגובשת שהייתה יכולה לעלות באזור ה-2,000 או 2,500 שקל, אנחנו נגבה כמה מאות שקלים בודדים, כאשר נעמיס רק את ההוצאות של עלות הלינה, אבל כל התוכנית שתאורגן תיעשה על ידי החברים עצמם, שבעצמם יירשמו לאותו סוף שבוע, ויוכלו להעניק סדנאות, הרצאות, ייעוצים, והעיקר לשבת ולבחון זה את הלידים של זה, ולבנות מכל קהילייה נפרדת, קהילייה אחת, שבאה מתוך ערכים שרוצה להיטיב, אבל יש מאחורי אינטרס מסחרי מובהק. והאינטרס המסחרי המובהק הוא זה של חברי הקבוצה, בכך שהם יחשפו כאן, בניצוץ היומי, יכירו, ימליצו, ולאחר שמשכו הפקדה, יוכלו להמשיך ולרכוש את השירותים מחבר הקבוצה בכסף או בשווה כסף, על פי החוק ועל פי חשבוניות וכל דבר אחר שעומד בתוך החוק. למה זה טוב? זה טוב כי אנחנו נמצאים בחברה שלצערי הרב בחלקים שלה מתפוררת. אנחנו עדים למצוקה עולה וגוברת של המגזר הפרטי, של עסקים קטנים שנאלצים למצוא מקורות חלופיים כדי לאתר לקוחות, לפעול מולם ולהציג את התוצאות הטובות ביותר להם הם מסוגלים. כיוון שאני עוסק בתקשורת הרבה שנים, ואני מאמין שיש לך תמיד רואה חשבון אחד, עורך דין אחד, רופא אחד, יועץ אחד. אני מחפש את האחדים האלה. אני מחפש את האנשים שהצטרפו לקבוצה הזאת, יעזרו לי לנהל ולהוביל אותה, וידאגו שכל חבר בקבוצה הזאת יוכל להתפרנס בכבוד, יוכל לפעול ולהתקדם. איך אני מתכוון לממן את הפעילות הזאת? הרי עמלה אנחנו לא גובים מהחברים, אנחנו לא גובים על עסקאות, אנחנו לא מפקחים עליהם, אנחנו רק יכולים לדווח עליהם, להכניס אנשים לקבוצה או להוציא אנשים מהקבוצה. זאת הזכות היחידה שיש לנו, כדי לשמור על הוגנות, שקיפות מלאה ואחריות חברתית, ולשם כך יכהנו גם באותה אספה או באותה מערכת ניהולית שנבנה,
אנשים חברי הקבוצה שיוכלו לפקח שהכל אכן נעשה כך לפי דת, דין ומוסר. לאחר שתגבש הקבוצה, אנו נבנה מודל עסקי שישרת את חברי הקבוצה בצורה הבאה. ראשית, אנחנו נגבה דמי חבר פעוטים, כמה שקלים בכל חודש, כדי לממן את ההוצאות, לפחות ההוצאות הישירות של ההקלטה, הצילום, עריכה ועבודתה של טלי וכל השאר. אבל זה עוד חזון למועד. בינתיים, בשלושת החודשים הקרובים, אנחנו נפעל בהתנדבות מלאה למען קידום עסקיהם ונושאי העניין והליבה של כל אחד מהחברים. כמו כן, כל חבר בקבוצה רשאי להגיע לכאן, לבית ספר למוטיבציה, הישגיות וניצוצות, ולקבוצה שאני מפעיל, שבתוכה קיימת קבוצת בלי כסף עובדים אחד בשביל השני, להגיע לכאן, להעלות רעיונות, לתרום את תרומתו, וכל נושא וכל ערך שיושג כתוצאה מהפעילות המשותפת שלנו, כולל הנחות, כולל קביעת שיתופי פעולה עם גורמים מובילים, כי כאשר נהיה לא 40-50 אלא 500 או 1,000, אני מאמין שנגיע, כי זה בניצוצות ללהבה, נוכל לעניין חברות כמו בנקים, חברות ביטוח, חברות צריכה, להעניק לנו אפשרות גם לקנייה קבוצתית ולקבל הנחה בעצם השתייכותנו לקבוצה. אבל גם אם נגבש קבוצה של 40-50 איש, כמו שזה עכשיו, נמיין אותה, נסנן אותה, נבנה אותה נכון, אז זה ווין ווין. מדוע? מהו הלוז-לוז? מקסימום נפגשנו כמה אנשים ונתנו, הענקנו שירות אחד באלפייה לכל אחד מהחברים, פעם אחת מושכים, פעם אחת מפקידים. אפשר למשוך פעם אחת ואחר כך מחכים להפקדה שלך שתמומש. רק לאחר שמומשה ההפקדה שלך אתה יכול למשוך שוב. וכמובן זה ברור לכולנו שהנטוורקינג והביחד והכוח המשותף שלנו והסיוע ההדדי זה לזה הוא האיש הוא המוביל, ואנו נקים קהילה חברתית לתפארת, וזה עבור כל אחד ואחד מכם. אז תודה לכם שהקשבתם, אנחנו נהיה פה בניצוץ היומי, גם מחר, בלי כסף, מוטיבציה, אני נפרד מכם, להתראות בניצוץ היומי מחר.